מכובדי שר החינוך, מר נפתלי בנט, אורחים נכבדים, בעוד חודש ימים בדיוק יציין עם ישראל את יום הכיפורים. רבי יצחק מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל, ביקש ללמדנו מתוך עיון במסכת יומא שיש ללמוד על קיומן של מדרגות באדם בזמן ובמקום. הכהן הגדול, היהודי הקדוש ביותר, היה נכנס ביום הקדוש ביותר, יום הכיפורים, למקום הקדוש ביותר, קודש הקודשים. ביום הכיפורים התארדו שלוש הבחירות של שיא האנושיות, שיא הזמן ושיא המקום, במטרה לכפר על ישראל, לתארם ולקדשם. היום בערב אני עומד לפניכם נרגש ונפעם, כי עבורי מתכנסים יחד שלושה שיאים של התרגשות. יראת המקום, התיאטרון הרומי של קיסריה, מלא עד אפס מקום, עם צלילי ההיסטוריה העולים אלינו מן העבר הרחוק, והמילה אחד שאימה החזיר רבי עקיבא את נשמתו עוד מהדהדת בחלל האוויר. חשיבות האירוע שאנו מציינים, 40 שנה לתנועה חינוכית נפלאה ומשפיעה, שאנו מבקשים לעלות על נס היום בערב. וגודל האיכויות האנושיות המכונסות כאן, ובמיוחד את אלה שלרבונם אנו מקיימים ערב זה, מחנכי טלי, חלוצי חינוך טלי לדורותיהם, וידידי טלי בארץ ובעולם. יושבים בינינו היום אנשים וקבוצות שאני מבקש להזכיר, ומבקש מהם לעמוד על רגליהם, או לפחות להרים את ידם כשאני אצביע עליהם. קודם כל, ידידינו ושותפינו התומכים בנו עשרות בשנים שהגיעו מארצות הברית וקנדה. Thank you for coming, visiting and honoring us. מכובדי משרד החינוך, ראשי ערים, ראשי מועצות אזוריות ורשויות, מנהלים של אגפי חינוך וביניהם מנהלת מחוז מרכז ועוד רבים. ראשי מועצות ומכובדים רבים, ותיקי וחלוצי חינוך טלי במדינת ישראל, במיוחד מייסדי בית ספר פרנקל ובית ספר טלי הוד השרון, שותפינו וחברינו בתנועה להתחדשות יהודית בישראל ומוסדות אקדמיים המשתפים פעולה עמנו, תודה שבאתם. אני מבקש להזכיר ברוך הבא למנכ״ל התנועה המסורתית, למנכ״ל תלם, למנכ״ל פנים, למנכ״ל קיח, ברוכים הבאים לכולכם. חניכי המכינות הקדם צבאיות תבור וחנתון, המנוהלות על ידי שני בוגרי חינוך טלי, הרב יואב אנדי ובני עמיחי שיקלי, אורחים רבים ובמיוחד אורחי אגודת ידידי מכון שכטר ואורחי משפחת בירנבום ושרשוב, שותפיי הקרובים מאוד, עובדי מכון שכטר למדעי היהדות וצוות קרן טלי המדהים הנמצאים פה עם משפחותיהם, ואורחים רבים נוספים בכל הארץ, ואחרונים חביבים שבכבודם אנו מקיימים את הערב הזה, גננות, מחנכי חינוך טלי ומנהליו במדינת ישראל לדורותיהם, ברוכים הבאים לקיסריה. החודש, לפני 40 שנה, ביוזמה של הורים שחלקם נמצאים בינינו היום, נפתחו שלוש כיתות טלי הקטנות הראשונות בגבעה הצרפתית. לימים הפך הסניף לבית ספר על שם פרנקל, בית ספר הדגל של חינוך טלי שנים רבות, שגדל, צמר והעניק השראה והדרכה זמן רב לצמחתם של בתי ספר טלי נוספים, בהם ביקשו לתת מקום משמעותי ללימודי יהדות פתוחה, סובלנית ופלורליסטית. הכיתות הקטנות ובית הספר המדגים היו לימים בהובלתם של קרן טלי ומכון שכטר למדעי היהדות ובתמיכת משרד החינוך לתנועה חינוכית גדולה המונה היום 110 בתי ספר, 215 כיתות גן, שבאים במגע עם 47,000 תלמידים ומשפחותיהם. קרן טלי היא הגוף הגדול, הוותיק, נדמה לי מן האיכותיים ביותר המובילים היום את תנועת ההתחדשות היהודית בבתי הספר היסודיים ובגנים. היא עוסקת בפיתוח מקצועי של מנהלים, מפתחת תוכניות אקדמיות במכון שכטר, במכללת אורנים בשנה הבאה,
פיתחה ומפתחת עשרות ספרי לימוד למערכת תל"י עבור משרד החינוך. משילה מערך הנחיה פדגוגית רחב לבתי ספר ולגנים בכל רחבי המדינה. תוכניות מיוחדות להעצמת הרוחניות בחינוך, תוכנית לדיאלוג עם אחינו בתפוצות ועם שכנינו ערבים בישראל, מקדמת בונה תוכניות לבני ובנות מצווה, יצרה פעילות ענפה באמריקה הלטינית. אנו מאוד גאים בהישגנו עד כה. זה יפה, זה מרשים, אבל כפי שאמרה בזמנה המדענית המפורסמת מארי קורי, לעולם איני מסתכלת בעבודה שעשיתי, אלא במה שעוד צריך לעשות. כך חושבים ופועלים בתל"י, והמלאכה עוד מרובה, הן כמותית והן איכותית. במישור המספרי אני מקווה שכשהשייח חינוך תל"י יחגוג את הגעתו לגבורות בעוד 40 שנה, כל משפחה בישראל שתרצה בכך בכל מקום בארץ תוכל לשלוח את ילדיה לאחד מבתי ספר או גני תל"י, ואז נוכל להיכנס באצטדיון בלומפילד או עופר נציגיהם של 400 בתי ספר ו-1,000 כיתות גן. אם ירצה השם, שר החינוך ואני נשתדל להיות שם באירוע הזה, אבל לא מבטיחים. במישור הרציני, המהותי והרעיוני, קרן תל"י רואה את עצמה מגויסת בכל כוחה למאבק המתחולל סביבנו על דמותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. צמיחתם ופעילותם הנמרצת בתוכנו של כוחות פוסט-ציוניים או א-ציוניים מצד אחד, אנטי-דמוקרטיים מצד שני, ואדישותו הגדולה מדי של רוב הציבור בישראל סביב סוגיה זו, עלולים להרחיב את מה שיצרנו עד כה ולהשמיט מתחת לרגלינו את ההישג של בניית מדינת לאום לעם היהודי בעלת אופי יהודי, דמוקרטי ומודרני. הרצל כבר כתב ואמר בנאומו בקונגרס הציוני הראשון ב-1897 את הדברים הבאים. חזרנו הביתה, אבל הציונות היא שיבתנו אל היהדות עוד לפני שיבתנו לארץ היהודים. אין לנו צל של כוונה לוותר אף במלוא הנימה על התרבות שקנינו לנו. עד כאן הציטוט. אני חוזר על החלק הראשון. הציונות היא שיבתנו ליהדות לפני שיבתנו אל ארצנו. האומנם? כדי שרוב העם יחזור ליהדותו, הוא צריך לפגוש אותה, להכיר אותה, לדעת אותה ולאהוב אותה. תפקידנו מחנכי ומחנכות תל"י הינו תפקיד בעל חשיבות עצומה בתיווך הזה. עלינו להיות לא רק הגשר בין עולמות הרוחניים המופלאים שיצרו הדורות הקודמים לבין דור העתיד, אלא גם ההוכחה החיה שאין סתירה בין חיבור למורשתנו ואהבתה לבין היותנו יהודים מודרניים, פתוחים, סובלניים, ליברליים ודמוקרטיים בהליכותינו. ההוגה הענק אברהם יהושע אשל כתב, ימות העבר וימות ההווה אחוזים זה בזה. לא תיתכן אהבת ישראל אם לא נתהלך עם הדורות שחוללו אותנו וההפך. ללא אהבת היהודים שבדורנו, לא נזכה להתקשר לישראל שבעבר. אחדות הדורות ואחדות כל בני הדור תלויות זו בזו. עלינו להתהלך עם ישעיהו, רבי יוחנן בן זכאי, הרמב״ם, הבעל שם טוב, כשם שעלינו להתערב עם אלו החיים איתנו היום. עד כאן הציטוט. שנרצה בכך או לא, אנו אלה שעל כתפיהם מוטלת האחריות להפוך את נחלת העבר ותורת אבותינו למעיין מים חיים, שירצו את יעדינו ויותירו רושם בל יימחק בנפשם, רושם שיגרום להם לאהוב את מורשתם ותמם ואת מדינתם, רושם שיגרום להם להיות בני אדם טובים ואנושיים בעולם שיצא מדעתו, רושם שיגרום להם לקום בבוקר עם תחושה של שליחות לתקן עולם במלכות שדי. אנחנו החוליה הנוכחית של העם היהודי, ומה שנעשה היום יכריע את מה שיוותר ממנו מחר. מה שנבחר ללמד היום הוא מה שיזכרו מחר. מה שנגרום לתלמידינו לאהוב היום הוא מה שהם ירצו למסור מחר לילדיהם. זו בעצם משימתנו, המסירה של דור אחד לדור הבא. לא עלינו אל המלאכה לגמור, אבל אין אנו בני חורים לבטל ממנה. מי ייתן ונצליח בה.
בטרם אזמין לבמה את שר החינוך לשאת את דבריו, אני מבקש במעמד המאוד מיוחד הזה לכבד שלושה אנשים גדולים, כולם אנשי חינוך, אבל לא רק, שתרומתם החריגה לחינוך טלי מחייבת תודה מיוחדת במעמד זה. יעלו לבמה בכבוד הרב פרופסור ישראל לוין, איש החזון שהוביל את גרעין מייסדי וחלוצי טלי באמצע שנות ה-70, ושאת מאמריו על חינוך טלי אני לומד ומלמד עד היום. בלעדיו וחבורת מרעיו לא היינו מתכנסים כאן היום. הרב פרופסור דוד בולינקין, נשיא מכון שפטר היוצא בין השנים 2000-2015, שעל אף היותו מורה, רב ותלמיד חכם, והוגדר כאחד מ-50 היהודים המשפיעים בעולם, חרש במשך 15 שנה את צפון ודרום אמריקה על מנת להביא קמח לחינוך טלי. ללא הצלחותיו המדהימות בתחום זה, לא יכלנו להעניק למערכת את מה שהענקנו לה עד היום. פרופסור גולינקין. והגברת ברברה לוין, המנהלת האגדית של בית ספר פרנקל משנת 78 במשך 30 שנה, שידעה טוב יותר מכולן לחבר את החזון ואת הקמח הדל שעמד לרשותה כדי ליצור פואמה פדגוגית בדמותו של בית ספר פרנקל. מגיע להם תודה ענקית מכולכם. אני מזמין שלושה תלמידי טלי להעניק להם מגן צנוע. אני מזמין את נוי בר מבית ספר טלי דרור במבשר הציון להעניק ביתו של פרופסור דורון בר, תלמידו של פרופסור לוין, להעניק את המגן לפרופסור לוין. איפה נוי? אני מזמין את יניב בנימין בבית ספר פרנקל רעננה להעניק מגן לגברת ברברה לוין, ואני מזמין את בתלת דרבה להעניק מגן לרב פרופסור דוד גולינקין.